טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו פה עם יוני מרדכי, הצלם של הקריה במאי. האקדמית, האונו. אנחנו פגשנו את יוני ביום הצילומים שלנו, של התואר שלנו, שאמרנו שאנחנו רוצים לדבר על התואר שעשינו בעצמנו. ככה זו הייתה הכרזה, והוא צילם אותנו והכרנו ואמרנו אנחנו צריכים אותו פה כדי שיספר לנו איך עושים תוכן וידאו מגניב. אז בבקשה יוני, במה שלך. אוקיי, תודה. אני אעבור לשאר. תגידו לי אם כולם רואים. כן, רואים. אוקיי, אז אני רוצה לדבר היום על טרנדים בולטים בתוכן וידאו שיווקי, ונחשו מה, מבחינתי אנחנו לא רואים שום סרטון ושום הדגמה ושום כלום, כי כולנו נחשפים גם ככה כל הזמן להמון המון תכנים של וידאו, וכולנו מוצפים אפילו כבר בוידאו. אז אני חושב שבסך הכל אני רוצה להציע פה איזה גריד מסוים, לתת איזשהם כלים לחשיבה, כלים לפעולה, סטארט-אפים, עסקים קיימים, זה יכול להיות גם עסקים זהירים, עד פירמות ממש גדולות, לכולם העקרונות האלה רלוונטיים. אני לא הולך ללמד או לדבר למה וידאו, או אני לא הולך לדבר על וידאו כמה זה, ממה הוא מורכב, נגיד ברמה של שפה קולנועית או דברים כאלה. אני ממש הולך להתייחס לוידאו ממקום מאוד מאוד שיווקי, ממקום של תוכן, ואפשר להגיד גם ממקום של מדיה, זאת אומרת ממקום של מטרות של מי שמייצר את התוכן וידאו הזה, ומה הוא בעצם רוצה להשיג דרכו. זה בגדול. ברשותכם מילה אחת עליי, אז רק אני אציג את זה רגע. יש פה את כל ה... אוקיי, זה פוסטר של... אוקיי, טוב, זה לא הולך. אוקיי, זה פוסטר של סרט קצר שעשיתי לפני שנתיים, שהפקתי וביימתי. סרט קצר אמנותי לחלוטין, כל כולו עשייה שלי, כל החלומות שלי, כל הכיף שלי. בין אם אתם יודעים ובין אם לא, לעשות או להפיק סרט, אפילו של 13 דקות כמו שאני עשיתי פה, זה סיפור של מעל 100,000 שקל, שמצד אחד אפשר ללכת לקרנות ודברים כאלה, אבל מצד שני, לפעמים שולחים את היד אל הכיס ומקשיבים את החלום, בתוך תקווה שזה יתניע משהו, ובאמת זה התניע הרבה דברים, וזה התניע שכבר מאז, בשנה האחרונה כבר עשיתי עוד שני סרטים קצרים, אמנותיים לחלוטין, אחד שקרן מור מככבת בו, והשני שנומי לבוב מככבת בו. מה שאני מנסה בעצם להגיד פה, שיש בי ממד מאוד מאוד אמנותי, מאוד חזק, שרוצה להביע ולהגיד דברים, שהוא לא יכול לעשות אותם בעולמות המדיה, או בעולמות הסושיאל, או בעולמות הוידאו השיווקי. אז אני עושה אותם באופן פרטי בצורה הזאת. אני בעצם גדלתי לתוך עולם הפרסום, מאחרי צבא התחלתי לעבוד במשרד הפרסום בתור גרפיקאי, התפתחתי, הייתי מה שנקרא מעצב סקיצות, זה שמכין את כל הגרידים של הריטל, שאתם רואים להום סנטר, סופר פארם ודברים כאלה, עוד לפני שהיה בכלל אינטרנט. ואז אני בעצם צמחתי לתוך העולם של העיצוב הגרפי, עבדתי במשרדי פרסום גדולים מאוד בארץ, התחלתי ללמוד באוניברסיטה, למדתי שני תוארים, תואר ראשון מדע המדינה וסוציולוגיה, ותואר שני פילוסופיה והתמחות באמנות רב תחומית, אין לי תואר בקולנוע, אבל יש לי המון המון ידע, זאת אומרת לא למדתי קולנוע מעשי. בתוך הדבר הזה התקדמתי לתוך עולם הקליפים, זה קרה בערך 2003-2004, שהקימו את ערוץ המוזיקה, שם ידעתי שאני רוצה להיכנס לתוך העולם הפרקטי, והתחלתי פשוט מאפס, בלי ידע, לביים ולהפיק קליפים לערוץ המוזיקה, שזה תירונות מאוד מאוד קשה ומשמעותית. למעשה זה די הצליח, בד בבד מהפכות שקרו בעולם, בין אם זה בעולם המדיה, הכניסה של האינטרנט ובעולם השיווק, הכניסה של עולם הסושיאל והשיווק הדיגיטלי, פתאום חיפשו במשרדי הפרסום בעיקר במאים
שיודעים לעבוד בתקציבים נמוכים ולהביא תוצאות ברמה גבוהה, שם קוד דיגיטל. בעולמות הדיגיטל אני ממש פרחתי, כי גם באתי מהצד הפרסומי שלי וידעתי להבין מה זה בריף ומה זה מטרות ואסטרטגיה וטקטיקה וקהל יד ופילוחים ועניינים וסיפורים, ומצד שני היו לי את כל הכלים הקולנועיים לבוא בעצם לספק את הסחורה, ונחשבתי לבמה שהוא מאוד דליבר. לעבוד מול משרדי פרסום זה דבר לא קל, אני לא יודע אם יצא לכם, לא יצא לכם, אבל משרדי פרסום זה דבר מאוד מאוד לא קל. יש לו לקוח שמשקיע עשרות מיליוני שקלים בשנה, המצב מאוד לחוץ, ופתאום הם באים וצריכים לתת על כתפיים של במים, זקן מוזר וכובע, גם בלילה, לתת לו חצי מיליון שקל להפקה, שאחרי זה עוד יש עליה שלושה מיליון שקלים של מדיה. לא יודע, לא בטוח שהם תמיד חיו עם זה בשלום. anyway, משם, יחד עם השתנות השוק, התפתחתי למקום של תוכן וידאו שיווקי. זאת אומרת, היום בעצם השירותים שאני נותן הם עולם שלם של תוכן, שנגזר מאסטרטגיה שיווקית גדולה, לתוך סיפור שהוא סיפור ויזואלי של קול ותמונה, שביחד מטפל בהרבה הרבה דברים. באמת, כמו שתניה אמרה מקודם, הקריירה האקדמית אונו זאת הדוגמה הכי טובה, כי שם באמת אנחנו עושים דברים מלצלם בסמארטפון עד לשלושה ימי צילום בכל רחבי הארץ, אבל עוד נדבר על זה. זה בכל אופן ממש ממש בקטנה, מי אני, מה אני עושה, מה עשיתי, ואני חושב שאפשר להתקדם הלאה. וואו, הזמן עובר מהר. אוקיי, אז ככה, אנחנו לא צריכים להסביר מה זה וידאו. וידאו למעשה הוא היום מלך המדיה, מלך הסושיאל. אנחנו פוגשים אותו בכל מקום, ואני לא מדבר רק על זה שאנחנו פוגשים אותו בפיד. אנחנו פוגשים אותו גם בוואטסאפ, ואנחנו פוגשים אותו גם במסכי לד, בסניפים של הרומא, ואנחנו פוגשים אותו גם בשילוט חוצות. אנחנו פוגשים וידאו בכל מקום. ברור שבטלפון, אבל הוידאו נמצא everywhere, בכל דבר. אנחנו נשמעים במטוס, יש מולנו וידאו. הוידאו נמצא בכל מקום. אנחנו גם מדברים על הוידאו, כל השיחות שיש לנו על הסדרה ההיא, והסדרה הזאת, ועל HBO, ועל נטפליקס, וכל הדברים האלה, בסוף זה תוכן וידאו. נכון שיש מאחוריהן אג'נדות מאוד מסוימות, אבל העולם הזה, אסור לשכוח, בסופו של דבר, הוא עולם מסחרי. נטפליקס היא הדוגמה הכי טובה, וגם החלוצה של הדבר הזה, מאחורי יש אלגוריתם. זאת אומרת, זה לא שאנשים יושבים ואומרים, וואו, בוא נראה רגע איך אנחנו מביאים את התוכן הכי איכותי פה לקהל הנאמן הזה שלנו. לא, יש אלגוריתם שיודע לנתח את הדברים, והוא מנתח אותם בתוך המקום של הוידאו, זה נקרא דאטה, ושם הוא יודע איזה, הוא מתחיל לפלח גם מהקהל, אנחנו לא נכנס לזה, אבל נעשית שם עבודה מאוד עמוקה. וידאו גורם לנו גם, מפעיל אותנו, גורם לנו לצרוך, זה הוידאו בקומרס, מכל מיני סיבות. זה יכול להיות אם ראינו סרט המלצה מופק וכולו מצוחצח, לעומת מישהי שתלמד את עצמה בטלפון והיא הייתה במטבח והמליצה על איזה כלי, לעומת מישהו שצילם אותו את עצמו בטלפון ישן, איך הוא מקלב שום בשתי שניות עם מכשיר מאוד מיוחד. הוידאו נמצא בכל מקום, וכמובן כל מה שקשור ל-ROI, אם אתה בעיקר עובד בתקציבים נמוכים, זה נחשב לדבר מאוד מאוד משתלם, ויש הרבה דוגמאות לזה. אני לא נכנס פה לדוגמאות, לא זוכר אם אמרתי, אנחנו לא נראה פה דוגמאות של וידאוים, כי זה הדבר הכי קל. אני מנסה כן להשאיר פה איזשהם נקודות לחשוב עליהן, כלים שאולי אפשר להשתמש בהם, ואם יהיה לנו דיון אז אני אוכל תמיד לפתח בכל דבר ודבר. וידאו בעצם תפקידו בעולמות השיווקיים, בעולמות הסושיאל מדיה, שהוא אפילו כבר חוצה את עולמות הסושיאל מדיה, יש לו מטרה, הוא לא נעשה סתם כך, וגם אם הוא נעשה סתם כך, מהר מאוד קוראים שם דברים שיודעים איך לנצל אותו, איך לנתב אותו למקומות שמטיבים בעצם בואו נגיד עם היוצר, בין אם מישהו שילם לו, בין אם זה בא ממנו. למשל, יוטיוברים. אין יוטיובר שלא עובד בשביל להרוויח כסף, זאת אומרת, זה לא מספיק רק לבוא ולתת אינפורמציה, הוא צריך את הכסף לא בשביל לנסוע לניו יורק, אלא הוא צריך את הכסף בשביל לקנות מיקרופון יותר טוב, בשביל אולי לצלם באולפן, בשביל אולי לעשות דברים יותר גדולים, וכן, גם להתפרנס. הוא משקיע בזה, הוא מתחקר את זה, הוא מתסרט את זה, הוא מקליט, הוא מצלם, הוא עורך,
זה לגיטימי. וידאו עושה לנו פרפורמנס, מייצר לנו מחירות, מייצר לנו טראפיק, זורק אותנו לכל המקומות שצופעים אותנו, כן? לפייסבוק, לאתר הבית, לצ'אנלים ביוטיוב. אנחנו עושים איתו קומרס. היום בוידאו יש כבר ליירים, שאנחנו רואים משהו מסוים, יש לנו כבר לייר של כפתור צף, אני רוצה את זה, קלק את הקונה, מובל קדימה, וזהו. יש עסקה. ועוזר לנו לטפל בתדמית ומשברים. זה ממש בקטנה, יש עוד המון המון שימושים לוידאו, אני צריך לצמצם, כן. אוקיי, אז אנחנו נפגוש 9+1 טרנדים, שנפגוש אותם יותר ויותר במהלך 2022. אחרי כל ההקדמה הזאת, מישהו בקהל הקדוש הזה רוצה לשאול משהו? יוני, שאלה, או שתי שאלות מהירות. אחד, כל סוג וידאו, מכיוון שאנחנו רואים סוגי וידאו שלפחות חלק מהקהל, האינטליגנטי שואל את עצמו האם זה עושה טוב למשווק, כמו למשל הבדל בין הפקות שהן הפקות איכותיות לבין וידאוים שהן כמו קומיקס, שאתה רואה דמויות זזות עם טקסט שנשמע בקול, אבל זה כל כך בנאלי שהאינטליגנציה שמאחורי המכשיר הזה שנקרא כאן אומרת מה מראים לי? זה גם וידאו, אבל זה לא אינטליגנטי. אז כל וידאו? אני אענה על זה, מה השאלה השנייה? השאלה השנייה, אנחנו מוצפים בתכנים שהם וידאו של אנשים שהם לא מומחי התוכן. ושוב מתעוררת שאלה, זה וידאו, אבל התכנים מוגשים על ידי אנשים שהיום הם מגישים נעליים, מחר הם מגישים מחקרים על רובוטים בתוך הדם, והצופה יודע שאלה אנשים שמבינים על סוליות של נעליים, כמו על מחקרים בדם, וזה וידאו. אוקיי, וידאו זה קנבס, אפשר לשים עליו הרבה דברים, טובים יותר, טובים פחות, רלוונטיים יותר, מגובים מדעית או לא, זה קנבס, וזה שאלה של צריכה ושאלה של קידום, אני חושב שזה עונה על שתי השאלות, אם אתה מדבר על כל מיני סלבים או אינפלואנסרים כאלה, אז כן, אז הם, זה הוידאויים שהם בוחרים לטפל, אבל אני יכול להגיד לך שלרוב המטרה של הוידאויים הפופולריים האלה שמדברים על כל מיני כמו דברים שאמרת, שהוא יודע לדבר גם על סוליות נעליים וגם על ננו-טכנולוגיה, זה לרוב בשביל להשיג טראפיק. ואת הטראפיק הזה הם מנסים לתרגם לכסף. אז הם מחפשים נושאים שכביכול מסתוריים ודברים כאלה, ומנסים לייצר את הטראפיק, ועל הבסיס הזה בעצם הם מנסים כאילו לעשות כסף. זה כן סוג של וידאו, אבל זה פחות בעולמות של השיווק. כי אני לא רואה, לא יכול לחשוב על פירמה שיש לה סוג של אסטרטגיה שיוצא ממנה שאיזה מישהו שידבר על כל מיני דברים לא קשורים או דברים שקשורים באופן עקיף וזה יקדם אותם. אני לא רואה איך זה עובד. זה יכול לעבוד בדברים מאוד אמנותיים, אבל לא במקרה כמו שאתה מתאר. וכן, לגבי השאלה הראשונה, כן, אנימציות או דברים שהם תת רמה, הם כן וידאו, אבל אל תשכח, ועוד אני אדבר על זה, שהיום לכולנו יש חברת הפקה ביד, עם חדר עריכה ומצלמה משוכללת, ואנחנו יכולים לעשות איתה הכל, הכל. אני מקבל גם הזמנות מלקוחות, ממש הם רוצים שאני אצלם עם הסמארטפון וארוך, כי אנחנו מלכתחילה רוצים look and feel שהוא סמארטפוני, כן? זה בדיוק מכוון, ואני אגיד עוד דבר אחד נורא נורא עקרוני, הדברים קורים גם ongoing, זאת אומרת, אנחנו יכולים פה עכשיו לדבר, ובינתיים ברקע מתקדם לו שם איזה טרנד, שעוד חודשיים פה יהפוך את הכל. אז כן, הדברים קורים מאוד מהר, הם מאוד גמישים, זה כרגע הסיפור. אני ממשיך ברשותכם, מקווה שאיכשהו נתתי לך תשובה, מיכאל. גם מתחבר למה שמיכאל שלח, בעצם אנחנו פה רואים שהיום אנחנו נמצאים בעולמות הוידאו בהמון המון פלטפורמות.
פלטפורמות שנמצאות בכל מקום, ובכל פלטפורמה לפעמים זה לא רק ערוץ אחד, אלא ערוץ כפול ומשולש. ולמה אני מתכוון? אם אנחנו מדברים למשל על וואטסאפ, אז לא רק שאנחנו כאילו יכולים להעביר בינינו באופן ויראלי סרטונים, יש שם גם דבר שנקרא סטורי, אנחנו יכולים לעלות סרטונים בסטורי, אותו סטורי שנעלם תוך 24 שעות, וגם שם אנחנו יכולים לשתף וידאו. כמו עכשיו שאנחנו נמצאים בזום, זה גם ערוץ, טניה מקליטה את ההרצאה הזאת, ואחרי זה היא תקדם אותה בפידים כאלו אחרים, ברשתות חברתיות כאלו אחרות, זה תוכן, זה גם סוג של תוכן. טוויטר, פייסבוק, זה החשודים המיידיים, וסנאפצ'אט וכל הדברים האלה, אינסטגרם. מה שאני מנסה להגיד, זה שהערוצים האלה הם כבר בתוך הוורידים שלנו, הם נמצאים בכל מקום, וגם נולדים דברים חדשים כל הזמן, כמו, גם זה לא כזה חדש, אבל IGTV, שזה כאילו אינסטגרם TV, ועוד הרבה הרבה דברים שכל הזמן קורים. מה שאנחנו יכולים ללמוד מזה, שהווידאו כל הזמן מחפש איפה להתפשט ולמצוא אותנו במקומות חדשים שלא תכננו. זאת אומרת, אם פעם היינו הולכים לשירותים במסעדה, וברגע שאנחנו סוגרים את הדרך, אנחנו מקבלים איזה מסך, אז היום אנחנו מקבלים את זה באייפד במונית, והיד עוד נטויה. זאת אומרת, מבחינת השיווק אנחנו יכולים לפגוש כל לקוח שאנחנו רוצים, בכל מקום שאנחנו רוצים, בכל שעה, בכל זמן, ואנחנו גם יכולים לפלח אותו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדעת את מי אנחנו רוצים לפגוש ואיפה, כי אנחנו נמצא אותו דרך הפלטפורמה. זה הטרנד הראשון. אותו כנל, דיברתי על זה מקודם, זה כל מה שקשור לסטרימינג, לחברות הסטרימינג. למעשה, לומדים אותנו מאוד חזק ומאוד רציני בכל עולמות הסטרימינג, מתי אנחנו מפסיקים לצפות, איזה פרופיל יש לנו, מייצרים עלינו סוג של פרופיל, מייצרים עלינו דאטה, והדאטה הזאת היא כנראה הולכת לכל מיני מקומות, זה ממש כמו הפילוח קהל בפייסבוק או בלינקדין, הדאטה הזאת הולכת כנראה לאיזשהו מקום, והיא מתחילה לעבוד עלינו בכמה רמות, ובסוף בסוף אנחנו נפגוש את זה באיזשהו פיד, וינסו למכור לנו משהו. אני לא יודע אם זה קורה, אבל זה עומד לקרות, זה הולך לקרות. כל עולם הדאטה זה עולם אלגוריתמי עם המון המון ניתוחים שזז מאוד חזק, ולומדים אותנו מהרבה הרבה מקומות. אני כבר לא מדבר על זה שלומדים אותנו מתי אנחנו מפסיקים לראות סרט, או באיזה נקודה בדיוק דפדפנו למעלה, או מתי נשארנו עד הסוף. כל הדברים האלה מצטברים לאיזה דאטה שמאפיינת אותנו כצרכנים של וידאו, חותכים או גוזרים איזה סוג של פרופיל, ובהתאמה מציעים לנו מוצרים. הדבר הזה ילך ויגדל, כן. אפילו יותר מזה, עכשיו הפרויקט שאנחנו עובדים עליו בסטארט-אפ, זה קשור לסטרימרים, אני מראיינת סטרימרים, אני שמעתי דברים מאוד מעניינים על זה, וגם בעצם אם אנחנו צופים בטלוויזיה ויש את הפרסומות, כבר הבינו שזה לא אפקטיבי כל כך. נכון, אבל בסטרימינג זה אחרת. אתה צודק שבסופו של דבר אוספים עלינו דאטה ואחר כך יכולים לחזור. אבל תוך כדי הצפייה, יש, בגלל האינגייג'מנט, בגלל שזה בלייב, יש עלייה סטטיסטית בכמות הקניות של הצופים שהם מבצעים תוך כדי השידור. כן. זה פתאום מצאו דרך איך לשווק ולמכור בזמן השידור הפרסומות שאנשים צופים. אני אפילו אגיד לך יותר מזה, זה נולד מתוך הדבר הזה, זאת אומרת, האלגוריתם נולד מתוך המקום הזה שבסוף, בסוף, בסוף, בצורה הכי יבשה, לדחוף לנו מוצרים. בסוף זה הסיפור. אם בהתחלה נטפליקס אמרו, אוקיי, אנחנו נלמד את הלקוחות שלנו, ונדע את התכנים שאוהבים, ונשמור אותם אצלנו כלקוחות או whatever, זה כבר מזמן לא שם, מזמן. אגב, לי יש טריק, כן, סליחה. לא רוצה להפריע לך באמצע המשפט, יוני, תסיים את המשפט, אני אעיר אחר כך. אוקיי, הטריק שלי הוא פשוט, אני קונה מניות, לי יש בתיק מניות את אמזון, טסלה, אפל, וואלה, אני כבר לא זוכר, כל מי שאני משתמש בו בחיים, טוויטר, לי יש
אני לא איזה טייקון, כן, אבל יש לי קצת מניות שלהם. זאת אומרת, זה המקום שלי, הקטן, לבוא ורגע להיות שותף בכל הדבר הזה שכביכול הם עושים נגדי. זאת אומרת, אם אני מייצר להם הכנסות, אז הם כאילו ממקום מאוד קטן מחזירים לי. זה כאילו, זה הערה קטנה. ההערה שלי, יוני, הייתה, אני לא יודע אם זה מופיע כאחד הטרנדים שלך בהמשך, אם כן, הסליחה, הסטרימינג בשוק גדול, כמו השוק האמריקאי, הפך להיות גם ערוץ נוסף, לא רק בהקשר של ערוצי טלוויזיה סטרימינג, אלא הקוביד יצר שוק שלם כזה. אנחנו מתחילים לעבוד בערוץ שבו אנחנו משווקים בסטרימינג, לא קשור לטלוויזיה, אלא זה הופך להיות שוק שלם. אנחנו משדרים לייב, יש לנו כמה פעמים בשנה, ערוץ שיווק שבו אנחנו משדרים אותו. זה הפכה להיות פלטפורמה עבודה שלנו, מה שלא היה קיים עד 2019, והפך להיות כאילו מימד שלם, יוניברס חדש של צורת עבודה, צורת חשיבה. אנחנו לא מדברים יותר על להסס, לעמוד ולדבר לעולם. זה התרומה הגדולה של הקוביד בעצם, לצורת החשיבה שלנו. עכשיו צריך בשביל זה כמובן מדיה, לא תמונות, וידאו. תוכן. שזה העולם שעליו אתה מדבר. תוכן, תוכן. זה תוכן הוא המלך, אין ספק. אוקיי, אני עובר לדבר הבא, שגם מתחבר למה שאתה אמרת. בעצם מסתבר שככל שהתוכן וידאו הוא יותר ויראלי, ככה הוא יותר מוצלח, ולמה הכוונה? פידים שלמים שנמצאים בכל מקום, בין אם זה ביוטיוב שזה נקרא רילס, ובוואטסאפ זה נקרא סטורי, ובפייסבוק זה נקרא סטורי, ובאינסטגרם זה נקרא שורטס, או שביוטיוב זה נקרא שורטס. בעצם אנחנו מתעסקים פה בתכנים שהם מאוד מאוד קצרים, סדר גודל של 15 שניות, מאוד ממוקדים, שהכל, הכל, הכל יכול להיות תוכן בווידאו, והוא נצרך יותר מהתוכן הממוקד, יותר מהתוכן שאתה כאילו מבקש להגיע אליו, כן? התוכן זה תוכן בפוש לעומת תוכן בפול. לכן הבינו פירמות וגם אנשים שהם נהיו כאילו כוכבי רשת, הבינו שלא משנה מה היה התוכן שלהם, אבל אם הם הצליחו לייצר מצב של סקרנות, מצב של עניין, מצב של לפעמים דברים לא לעניין, כן? אז הם יכולים להשיג ככה עוד טראפיק, והם יכולים להשיג ככה בעצם עוד צופים, ולהגדיל את הערוץ שלהם. עכשיו, זה לא תוכן שאנחנו יכולים ללמוד ממנו משהו באופן כאילו עמוק, אבל אנחנו יכולים להבין אותו כעולם של מדיה, וכעולם של מדיה, ואני שרוצה לייצר תוכן שיווקי, אני לומד איך להשתמש בו. ופה נכנסת את מקומות של אינפלואנסרים, אבל יש גם הרבה הרבה דברים אחרים. שוב, בכל הדבר הזה תמיד חשוב מה הבריף, מה המטרות שלנו, מה האסטרטגיה הגדולה, מה אנחנו רוצים לתקשר, ומה המטרות של הווידאו, זאת אומרת, להביא לנו לידים, לתת אינפורמציה, לתחזק לקוחות, מכירות, את הדברים האלה אנחנו צריכים להבין. לכן תוכן שהוא ויראלי, מה שנקרא תוכן ספונטני, תמיד יהיה עדיף ויראה יותר טוב, ויש בפרסום המון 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 דוגמאות כאלה. יוני, אוקיי, מי היה מאמין שגופי ענק יפיקו מדיה, במיוחד עבור טיק טוק, שזה היה אמור להיות, סליחה, לא, אין לי שום כוונה רעה, לילדים וילדות, לריקודים, או אני לא יודע מה, גופי ענק היום, זו הדוגמה שבעצם סוגרת, נכון, על מה שאתה מדבר עליו, מוכיחה, נכון, את הטענות שלך, גופי ענק, נכון, היום מפיקים במיוחד לטיק טוק, שזה הטרנד שעליו דיברת, לא מספר אחד, כן, אין שבו אתה נמצא אווירה. נכון, הוא עדיין נמצא בפלטפורמות, כן. מיליוני צפיות יש. אני אסביר משהו. אני אסביר משהו לגבי טיק טוק. זה משהו עמוק מאוד. טיק טוק היה פעם אפליקציה שקראו לה מיוזיקלי, ואז הסינים קנו אותה,
ואני מכיר את זה מהבנות שלי, וזה משהו היה מאוד קטן וחמוד שהם היו עושות קליפים עם ריקודים, ואז זה פשוט נהיה טירוף. מה שקורה עם טיק טוק, שהוא הצליח להגיע לפלח של קהל יעד שאי אפשר היה להגיע אליו קודם, שזה בני הנוער, בני ובנות הנוער, לא רק בארץ אלא בעולם. זה קהל שממש ממש קשה להגיע אליו, ובא טיק טוק והוא מצליח להגיע אליהם. ומה שקורה בעצם שפונים אליהם ממש בפנייה ישירה, מטרגטים אותם בצורה מאוד מאוד שקופה, והדבר הזה עובד. לכן נוכחות של פירמות מאוד גדולות, אפילו ברמה בינלאומית, אפילו ראשי ממשלות וכיוצא באלה, הם לא יכולים להתעלם בכלל ממדיה או מפלטפורמה כמו טיק טוק, כי העתיד שלהם שם, אוקיי? שם מחנכים את הקהל הצעיר, מה הם צריכים לצרוך הלאה, אבל אנחנו חייבים להתקדם, כי עוד שנייה נגמר הזמן ואנחנו רק בטרנד השני. לא, לא צריך להיות בלחץ, אנחנו לא משחררים אותך עד שתספר לנו הכל. הדרך אגב בטיק טוק לא רק הצעירים. ברור שלא, אבל זה התחיל מצוין. שמעתי שגם אנשים מבוגרים פתאום מצאו שם עניין, ורק להסתכל. אמרתי, ראשי ממשלות וזה, ודברים כאלה. גם אני מסתכל בטיקטוק של הבת שלי, ומנסה להבין בעצם כאילו מה הסיפור הזה, אבל הדברים האלה מחלחלים, והם נמצאים בכל מקום, והמלחמה היא, תראו מה היה עם סנאפצ'אט, סנאפצ'אט היה להיד וזה וזה, ופייסבוק כאילו כל הזמן גנב להם את כל הדברים שהם פיתחו, אבל הם פיתחו הרבה דברים, הם פיתחו את הסטורי, הם פיתחו המון דברים, את הפילטרים, את כל האוגמנטד, זה עבודה שלהם, אבל זה לא העניין, העניין הוא שזה הסיבות להשאיר אותך בפיד, הסיבות להשאיר אותך בצ'אנל ולטרגט, אחרת הם יכולים לסגור את המקום. אוקיי, הדבר הבא שמתחבר לוויראלי ולפלטפורמות שדיברנו, זה כאילו יותר סיפור פרסונלי ופחות סיפור מותגי. וזה מתחבר למשהו שמיכאל אמר, או שטניה, אני לא זוכר, היום הפרסום הקונבנציונלי בטלוויזיה, כמו שאנחנו מכירים אותו פה בישראל, בעיניים מסוימות הוא יכול לראות כמו פרודיה. אתם גם מרגישים את זה? נגיד פרסומת למפעל הפיס, או פרסומת לבנק לאומי, שהם מנסים לבוא ולייצר לנו סוג של דרמה או רגש, או אפילו הומור, לפעמים זה נראה כמו פרודיה, כי אנחנו סופגים תכנים כל כך ריאליסטיים בהרבה הרבה מקומות, אנחנו נחשפים לתכנים שממש נראים כאילו חלק מהחיים, למרות שהם מבוימים, לבוא ולראות פתאום איזה פרסומת עם כל מיני תנועות מצלמה, אתה אומר, רגע, מה זה קשור בכלל? זה לא, אני לא רגיל לזה. כי שמה יש את הסיפור המותגי שנועד לעבוד בתחבולות קולנועיות ובאמצעים פרסומיים, שאם אתם שואלים אותי, במובן שם עבד עליהם הכלח, כי הוא יתאים לפעם שהיינו מבקשים לצרוך את הדבר הזה, לחוות אותו וליהנות ממנו, וזה כבר לא קיים, כי אנחנו מוצפים בתוכן וידאו בכל מקום, אז פתאום עם פרסומת כזאת, מה אתם רוצים ממני בכלל? כאילו, אני ממש לא מבין. פה בארץ, אם נדבר רגע מקומית, פה בארץ, הטלוויזיה עדיין חזקה, וזה גם הולך ונחלש, הדיגיטל כבר נמצא במעל 65% בתקציבים, מאשר המדיה הקונבנציונלית, קרי, שידות חוצות, רדיו, טלוויזיה וכיוצא באלה, זו שאלה ששנתיים, שלוש, עד שהטלוויזיה מתפרקת, ואני מזכיר ברקע את הפירוק של הערוצים, של 12 ו-13, וכן, פירקו אותם ביחד, והם כבר לא משדרים ביחד, כל אחד משדר כל יום, הוא צריך להמציא תוכן, דבר שכאילו הקטין את ההכנסות שלהם בצורה משמעותית. בנוסף לכל הדבר הזה, מבינים שברגע שתוכן הוא הסיפור האישי שלי, ואני רוצה לשתף את העוקבים שלי אם תרצו, או מה שזה לא יהיה, אני דרך הדבר הזה, וזה סטורי טיילינג, וסטורי טיילינג זאת מילה גדולה ומאוד טרנדית, שאני לא מתייחס אליה כל כך בפגישה הזאת שלנו, אבל מה שקורה בעצם, אני מייצר מצב של הזדהות רגשית שלי, מי שמציג לי את הדבר הזה, אני לא אומר מי הוא, בתשלום או לא בתשלום, כבר צוחקים על זה, אבל אני מייצר סוג של הזדהות רגשית, ואני מתחבר לקהילתיות של הדבר הזה, ודרך הדבר הזה אני נהפך לחלק מתוך הזהות הזאת, ואז שוב זה מוביל לשינויים בהרגלי הצריכה, בוא נגיד, או שינויים בעמדות שלי כלפי מוצר מסוים, שבסוף בסוף בסוף, מובילים לאיזושהי פעולה של e-commerce. אני לא אומר שזה דבר רע,
אני אומר פשוט שזה תהליך מחושב ומתוכנן ומבוים, אוקיי? זאת אומרת, הרבה פעמים, אני בעצמי עשיתי כאלה דברים מוזמנים, עם סמארטפון, דברים כאלה, שחיפשנו סיפורים פרסונליים, שיגידו משהו על המותג, אוקיי? זה נקודה מאוד, מאוד מאוד משמעותית. שוב, יוני, אתה בול. היום הופיעה כתבת טלוויזיה על הצוות של בית ספר שזכה אצלנו במקום הראשון בארצות הברית, והצוות טלוויזיה, זה במקרה צוות תלמידים, קבוצת תלמידים, שהיא מאחד מבתי הספר העניים ביותר, מה הם עשו? הם לא אומרים מילה אחת על העוני של הבית ספר, כלום. הם שמים תלמיד ותלמידה וגוזרים את זה. התלמיד והתלמידה מספרים מה הם עברו, וזה הסיפור האישי של הילד והילדה. אישי ביותר, אבל משאירים לנו הצופים להשלים את הסיפור בדמיון שלנו. כן. בול מה שאתה אומר. תשלים okay. את זה, מה שאתה מבין, מה שאתה רואה בכיתה, בדמיון המודרך שלך. מילה וחצי הם לא רומזים לך. תדמיין אתה את הסיפור מהדברים שאתה קולט. לא רומזים זה גם הרבה עניין של פוליטיקלי קורקט, לא? נכון. זה לא הפוליטיקלי קורקט. הם רוצים... מה שצוקרברג יגיד, הם רוצים שאתה תעשה את המטה בדמיון שלך. לא עושים כן. לך שום שיעורים, תיכנס לתמונה. גשטלט, כן, ברור. בדיוק, אבל הם מושכים אותך בכוח. כן. זה בדיוק מעניין. הנקודה שאתה עושה, אומר. להתחבר למה שאתה אומר, אני לא יודע מי מאיתנו צורך חדשות בצורה הקונבנציונלית של לראות את זה ביום שישי בשעה מסוימת, זה מה שנקרא ברודקאסט, שזה עולם הולך ונעלם, אם מסתכלים על הסטורי טלינג או על הדרך שבה הם מספרים סיפור בכתבות האלה, בעיניי זה כבר ממש מצחיק ומגוחך, כאילו זה כל כך שקוף, איך הם מראים את ה... בדיוק הפוך לכל מה שמיכאל תיאר, הרבה שוטים של אווירה, או רוצים להראות איזה מישהו שאפילו מוצלח בהייטק, אז צריך לספר איך הוא היה גר עם אמא שלו, או הלך לבקר את סבתא שלו במעברות, או דברים כאלה, כי הם מרגישים שבלי זה אין סיפור, שבלי זה כאילו לא יהיה עניין. זאת חשיבה שהיא מאוד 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 כבר לא אקטואלית, הדברים כבר לא עובדים מהמקום הזה. אני ממשיך. ומהווירטואל ריאליטי ומטה זה בכלל ייעלם. נגיע, המטה זה באמת מהפכה. אוקיי, לייב וידאו. קורה דבר מאוד מעניין בלייב וידאו כטרנד. גם עכשיו, הלייב הזה שאנחנו עושים, ברגע שהוא מסתיים, הוא נהפך לתוכן, וכתוכן הוא יכול להופיע בהרבה מקומות, יכול להיות לו ערך מסוים, שאפשר כאילו בעצם דרכו למצוא לו איזה סוג של פי-אוף כזה או אחר. הלייב וידאו הוא עוצמתי במובן הזה שאני לא צריך לייצר עכשיו פרודקשן עם הכנות ודברים כאלה, אני יכול ללכת ברחוב ולשדר לייב וידאו, אני יכול להיות באירוע ולשדר לייב וידאו, ואני יכול להיות גם בחדר מחירות מסוים, או להיות על גג של בניין, אני יכול להיות בכל מקום, אם אני מספיק פיקח ויודע איך לספר את הסיפור שלי מבחינת הלוקיישן, מבחינת מה שאני רוצה להגיד או דברים כאלה, הלייב וידאו מייצר תוכן, דרך הטלפון הסלולרי באפס מאמץ. אפס מאמץ, אפס עלויות כמעט. זה פשוט מהפכה מטורפת. אנחנו יותר ויותר נראה לייב וידאו, ואני יכול להזכיר לכם את המקרה של ג'ורג' פלויד, שהמקרה העצוב הזה שקרה בארצות הברית, איך לייב וידאו פה באותו זמן בכלל שינה את הדברים, איך הבנו ניוז, פתאום אנחנו מבינים ניוז בצורה אחרת, מצד אחד אנחנו מקבלים את זה מפלטפורמה כביכול של אנשי המחאה ודברים כאלה, וגם מקרה כזה היה בהונג קונג, לעומת המדיה הקונבנציונלית של ערוצי החדשות שלהם, של פוקס, של CNN, שניהם מספרים נרטיבים שונים ואחרים, וכל אחד מראה את אותם סרטים, הוא מראה את אותו שוט מצלמה על חצובה כך וכך, ברעיון של משום מעוניו, לעומת החבר'ה של המחאה שמראים שם אנשים רצים בין להבות או דברים כאלה, אתה כבר לא יודע למי להאמין. והחבר'ה האלה מבינים שהלייב וידאו הזה שהם עושים, שהוידאו שהם, התכנים שהם משדרים, הם פשוט משפיעים על דעת הקהל, הם עושים פשוט העבודה.
אני לא פה, אני לא פה בא במקום של מה טוב ומה רע, אבל לייב וידאו הוא נהפך לכלי מאוד מאוד עוצמתי של תוכן, אוקיי? עוד פעם, מרמה של מיוז ודרמות עד רמה של קומרס, בכל המכלול הזה. מיכאל, רצית להוסיף משהו? לא, לא, אני מניח שאתה כולל בלייב וידאו גם וידאו שמצולם על ידי האנשים עצמם, לא רק לייב וידאו שמשודר על ידי החברות. כי פה כן, לא, לייב וידאו נעשה בעיקר, על ידי אנשים ברחוב. לא, אני בעיקר מדבר על לייב וידאו שאנשים פרטיים עושים, ולא לייב וידאו שאני עכשיו עושה כנס, ואני מזמין ניידת שידור, אז סליחה שלא הבהרתי את זה, טעות שלי. אני ממש מדבר על לייב וידאו מסמארטפון לרוב, שנהפך לתוכן. אני נתתי כדוגמה. אז פה אתה נותן כמובן, אתה פותח דלת ענקית להתחכם במובן הטוב, ולפתוח ערוץ שיווקי עצום וליזום, לעודד את זה, לבקש מאנשים שמשתתפים למשל בפסטיבל, לשדר, לצלם. זה קורה, לא, זה כן, קורה. לא לאסור על אנשים, אלא להפך, לעודד כבר, אותם, כבר אי אפשר לאכוף את חוויה. כבר אי אפשר לאכוף את זה. אני לא חושב שזה אפשרי בכלל למנוע את הדבר הזה. כן. אני לא מכיר סיטואציה שאפשר למנוע את הדבר הזה. אני יכול להגיד לך שמהמקום של הפסטיבל, או אפילו של האמנים, או לא משנה של מה זה, הם ישמחו שזה יקרה. מבחינתם זה פרסום שלא עולה כסף, מבחינתם זה יחסי ציבור, מבחינתם זה קידום, אנגייג'מנט, זה מה שזה מבחינתם, הם יעופו על זה, זאת אומרת, זה מבחינתם דבר שעושה רק טוב. מה שאני מנסה להגיד שהכלי הזה, הטרנד הזה, של לייב וידאו, הוא נגיש וזמין ועוצמתי בעת ובעונה אחת, מכל מקום, בכל זמן, בכל עניין, פשוט מוציא את הטלפון, ומייצר תוכן, תוכן שיכול להשפיע. זאת הנקודה. מתחבר לדבר הזה כל העניין הזה של הפקה, ופה אנחנו נכנסים קצת יותר לעולמות השיווק. למעשה, כשאנחנו יושבים בסוג של בריף בישיבת מרקו, או בישיבת שיווק או מחירות כזאת או אחרת, תמיד עולה עניין של העלויות של ההפקה. לבוא ולעשות הפקה, שהיא הפקה מה שנקרא קלאסית, זה עניין של מינימום עשרות אלפי שקלים. זה מתחיל בעשרות אלפי שקלים וזה באמת המינימום, ואני גם אסביר למה. כי כשאתה בא ועושה הפקה שהיא כאילו מקצועית, אז אתה צריך צוות, אתה צריך מישהו שיכתוב תסריט, אתה צריך מישהו שינהל את הסט, אתה צריך מישהו שיתאם את כל הצוות, אתה צריך את הצוות, אתה צריך את הציוד, אתה צריך שמישהי תאפר, אתה מסיים את הצילומים, צריך להתחיל לערוך, שסיימנו לערוך, צריך סדר צבעים, אפקטים, מוזיקה, כל הדברים האלה, סליחה. כל הדברים האלה זה אנשים, ואם הם אנשים טובים אז הם עולים גם כסף, כל הדבר הזה מתכנס לאיזה סוג של עשרות אלפי שקלים במינימום. ושאנחנו מדברים על הפקות גדולות או פרסומות שהן משרתות אותנו, מה שאנחנו רואים בטלוויזיה, אז מדובר על מאות אלפי שקלים. זה נכון שהדיגיטל הגיע, הוא משך למטה את כל התקציבים, כי היה גם ביחד עם זה מהפכה, בואו נגיד, מהפכה טכנולוגית מטורפת, שהביאה לעולם את ה-DSLRים, שזה מצלמות מאוד מאוד איכותיות וזולות. היום כבר הטלפונים הסלולריים, הסמארטפונים כבר מגיעים, כמעט לאיכות הזאת, זה אפילו לא נדרש, ולראיה אפל מצלמת פרסומות בטלפונים סלולריים, והיא לא היחידה, אגב סמסונג. זה מראה לאן הגענו. למעשה, נולד היום טווח חדש, נולד היום מעמד חדש של יוצרים, שמייצרים הפקות בהקשרים של סמארטפון, או הפקות מאוד מאוד זולות, אנשים שקוראים להם, למשל, וידאוגרפר, משמע, אני גם התסריט, אני גם הבימוי, אני גם הצילום ואני גם העריכה. זאת דבעות, יש לי גם את הציוד. בארצות הברית הדבר הזה הוא אש בשדה קוצים, ויש ממש פורטלים שלמים של אנשים שהם וידאוגרפרים, ויד מי למשל, זה אנשים שכאילו הם ממש one man show או one stop shop, עושים הכל A to Z, בדרך כלל בתקציבים מאוד נמוכים.
בעיניי החיסרון בדבר הזה, זה שמדובר על אנשים שיש להם פחות את החשיבה או את הראייה השיווקית, את הראייה האסטרטגית, את ההבנה או היכולת לבוא ולקחת בריף ולתת ממנו קריאטיב, אלא הם יותר, לא כולם, אבל הם יותר אנשים שאומרים, תשמע, מה שאני צריך זה, אנשים מדברים, מה שאני צריך זה, שתראה לי את הדרך מפה לשם, מה שאני צריך זה, הוא פשוט הולך ומבצע, וכנראה גם מבצע את זה בצורה טובה, אבל הממד של החשיבה, של האסטרטגיה, של הקריאטיב, הוא פחות קיים פה בדברים האלה. עדיין המון המון פירמות בעולם, והרבה גם בארץ, מאוד מאוד מתלהבות ומאוד נוטות לעשות את הפרויקטים בצורה הזאת. אני עצמי הייתי מעורב בכמה פרויקטים כאלה שכביכול אמרו לי, תבוא כבמאי ותהיה בדבר הזה, וזה לא מסתדר, זה פשוט לא מסתדר, כי כשאתה יודע מה מצפים ממך, והלקוח יודע בסוף איזה תוצאה הוא רוצה לקבל, ואתה עובד עם סמארטפון ועם בן אדם אחד שעושה את הכל, אז לפעמים הדברים האלה לא כל כך עובדים. אני יכול לספר על מקרה אישי שלי, שעבדתי עם חברת מזון ענקית, שעושה שליחויות לבתים של אנשים, של שליחויות של סופרמרקט, והקונספט של המשרד פרסום היה לעשות את הכל כאילו בסמארטפון, ואז וואו, איזה יופי, גם יהיה לנו סרטים בזול, הפקתית, וגם אנחנו נהיה נורא טרנדים. מה שקרה זה שעשינו טסט ואני הוכחתי להם שלרמה שהם מצפים ולאיכויות שהם צריכים לשדר ולתקשר מהמקום שלהם כפירמה כל כך גדולה, הם לא יכולים לעשות את זה בסמארטפון, זה בלתי אפשרי. בסוף באמת הבאנו ציוד ועשינו look-alike סמארטפון, אבל למעשה זאת הייתה מצלמה רצינית שמוחזקת על גריפ ואנשים שם היה מאחורה והיינו צוות של 15 איש, וזה נראה נורא כאילו קליל, אבל זה בגלל שהיו הרבה חזרות. אז צריך נורא לדעת מה נכון ומה לא, אם היה פה את מירב והיא סיפרה שהיא בסטארט-אפ צעיר, אז כן, זה כן נכון, אבל גם את זה צריך לדעת לעשות, גם את זה צריך לדעת לשדר איכות. אוקיי. אתה יודע שיש קורסים כבר, אני רואה המון, של צילום דרך הסמארטפון. ברור. זה לכל הגילאים. יותר מזה, זה כבר... יש ביוטיוב, את אפילו לא צריכה לשלם על זה. יש ביוטיוב 6 צעדים לצילום איכותי וזה. את יכולה לקנות באי-ביי או באמזון ב-20 שקל נק מייק ועוד פנס. נגיד, כמו שיש פה איזה נק הזה ופנס. סטנדרס של מונטור, כל היחידה הזאת, אולי $100. ואת כבר בעולמות יותר מתקדמים. תחשבי על פודקאסטים, שכאילו אפשר לקנות את כל הציוד של הפודקאסט, $300, $400, אני לא אומר שזה רע, אבל הכל כל כך נגיש, והטכנולוגיה כל כך כאילו מאפשרת, פשוט מה שאני אומר, שבעולם השיווקי צריך לשים לב, מתי הדבר הזה משרת אותך, מתי זה רק טרנד, ומתי זה בעצם כאילו הדבר הנכון בשבילך, וזאת הייתה הכוונה. טיפה סטורי טלינג ספונטני מערך מותגי, USP ו-ESP, באסטרטגיה או במהות האסטרטגיה או ב-DNA של פירמה נמצא הריזן המרכזי למה לקוח או למה לקוח פוטנציאלי ירצה בעצם לרכוש את המוצרים שלנו, בין אם זה אפל, בין אם זה אדידס, נייק, עד למקולת השכונתית, או הגברת שעושה לייק ג'ל, או הספר, או המוסך. כולם אמורים לעבוד בתוך אותו מקום של חשיבה. זה נכון שלאפל יש הרבה הרבה כסף, למרות שתמיד האקסל שם משחק תפקיד, זה נראה שיש להם הרבה כסף, אבל כל דולר הם יודעים מה הוא צריך לעשות חזרה בשבילהם, לכן הכל שם נורא נורא מנועל, ואני חושב שגם עסק קטן צריך להתנהג בצורה הזאת. כך שאנחנו יכולים לספר או לדבר על הרבה הרבה דוגמאות של אנשים שהם בעלי עסקים קטנים, שהם מצלמים את עצמם, עוד פעם, אני את הדוגמה של לייק ג'ל, או מישהו שאני מכיר שיש לו מכון כושר, או מישהו אחר שהוא בכלל מאמן של קיקבוקס, או יוגה, בכלל התחום הזה של ספורט, הוא תחום שהוא בגלל שיש בו משהו מאוד מאוד פיזי ונראות, הוא מאוד מאוד נפוץ בכל העולמות האלה של תוכן וידאו. סטורי טלינג
ספונטני בא ואומר, וואי, קמתי היום בבוקר, שתיתי את הקפה שאני חולה עליו, נכון שהוא קפה מדהים, בלה בלה בלה. זה הרבה פעמים כל המשפיענים שמקבלים 50,000, 60,000, 80,000, בשביל לעשות איזשהו פוסט אחד קטן באינסטגרם, שבדרך כלל משנה, ממש משנה מאזן מחירות של פירמה שמזמינה את זה, ויש המון המון דוגמאות לזה. עוד פעם, כמו בכלל הקודם, או בטרנד הקודם, להניח את המותג בצד, ללכת על המקום הריאליסטי, ללכת למקום הספונטני כביכול, אבל הוא מאוד מאוד מבוים, ודרכו לשדר את המצב, בין אם זה משהו של מחיר משתלם, או בין אם זה משהו רגשי מסוים, שאני, בתור מי שאני, אני חייב שיהיה לי את המותג הזה והזה. זה משהו שממש הולך ומשתחרר מהרבה הרבה תבניות וכבלים של חשיבה, שהקצה העליון שלהם זה הפרסומות שאנחנו מכירים היום בערוץ 2, המבוימות האלה והמוגזמות האלה. לאט לאט כל הדבר הזה מתפוגג לתוך מקום שנראה מאוד מאוד ריאליסטי, מאוד מאוד לא מבוים, אבל הוא מאוד מאוד מתוכנן. זה בוודאות, הוא מאוד מאוד מתוכנן. זה נראה אותנטי. כן, זה נראה אותנטי. זאת מילה מאוד טובה ונכונה פה, אותנטי. אני קראתי את זה ספונטני, אבל כן, מחפשים את האותנטי. מה ראשי תיבות של USP ו-ESP? USP זה Unique Selling Proposition, זאת אומרת שזה נקודת המחירה הייחודית שלך, ו-ESP, אחד זה, נגיד, אני הטלפון הכי טוב. אולי אמושנל? כן, אמושנל, כן, בדיוק. השני הוא אמושנל, והשני אומר, אם יהיה לך את הטלפון שלי, כולם ידעו שאתה בן אדם מיוחד ומדהים. כן, זה emotional selling proposition. את ה-USP אני מכירה, אז... כן, אבל יש גם ESP. ESP לא הכרתי. האם הצלחתי לחדש לך, טניה, אז... ברור, רק בשביל זה היה שווה, בוא תמשיך. לגמרי, אני אזכיר לך את זה. יש לך עוד שלושה, לא? שלושה פלוס אחת. אני אוהבת את הפלוס אחת. אוקיי, אז... עד מתי את נותנת לי? כי אני רואה כבר וואו, כאילו... אנחנו בסדר, יש לך זמן לסיים, הכל בסדר. בלי לחץ. סבבה. AR, Augmented Reality, VR, Virtual Reality, שזה בעצם שלב אחד לפני המטאברס. אם נגיד מילה על המטאברס, לטעמי לפחות, זה ממש שינוי זירה, שינוי כללי המשחק, זה הולך להיות דבר מטורף. הטכנולוגיה שמאפשרת את המטאברס היא תהיה היסטרית, היא תהיה מהירה, היא תהיה זמינה, היא תהיה חדה, היא ממש תאפשר לחוות את החוויה לפחות ברמת הסאונד והתמונה. זה הולך ממש לשנות את המשחק. לפי דעתי נצא מעולמות הדו-ממד של המסכים ונכנס לעולמות של תלת-ממד, לעולמות של פרספקטיבה. אני חושב שזה הולך להיות דבר מטורף. לתוך הדבר הזה, את האוגמנטד אנחנו מכירים כבר מאפליקציות, מכירים כבר מעולמות של גיימינג, VR, וירטואל ריאליטי, הולך היום חזק מאוד במה שנקרא מרכזי מבקרים. הבעיה עם וירטואל ריאלי וגם AR זה שהם מאוד מאוד יקרים לפרודקשן. המציאו היום כלים, זה דבר שנקרא PR, זאת אומרת שזה production reality, שזה משהו כזה באמצע, שאתה בעצם נמצא בחדר מסוים, ולא היו אנשים שכאילו המציאו, עיצבו וחשבו על העולם שמסביבך בצורה אנימטיבית, אלא בעצם הולכים ומצלמים את, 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 את העולם, או מעצבים אותו בצורה מסוימת, בין אם זה מדבר או עיר ודברים כאלה, מצלמים אותו בצורה מסוימת עם מצלמות מסוימות שיודעות כביכול לתת תחושה של פרספקטיבה, ואתה פשוט נמצא בתוך הדבר הזה, ואז לאן שאתה לא מסתכל, אתה מקבל תחושה ריאליסטית. בתוך הדבר הזה, מנסים לעשות, למשל, במרכזי מבקרים, כביכול, חזרה לזמנים שלא היינו, או איך זה נראה להיות בתוך מנוע של מכונית, ודברים כאלה. הדברים האלה מאוד יקרים, כרגע, אבל, או כמו שבמקרה שלך, מיכל, בננו-טכנולוגיה, ופעם היה גם סרט כזה, The Inner Space. בקיצור, הדברים האלה כרגע הם מאוד מאוד יקרים, אבל הם גם
מתחילים לתפוס יותר ויותר מקום, כי פירמות מבינות שבעולמות של שיווק ותוכן, אם הם נותנים חוויה שמשקפת ערכים, שמשקפת יתרונות, שמשקפת חוזקות שלהם, הם יכולים דרך זה להעביר דברים בחוויה שהיא, עצם החוויה היא ייחודית. אז לכן הם שמים שם כסף ומנסים שכן, במקום הזה, כן להיות בולטים, כן להיות חדשניים, זה לא הולך עם כל דבר. שוב, מטאברס זה הטופ של הדבר, זה פשוט הטופ. הדוגמה לזה, יוני, היא הפרויקט המיפוי של כל האתרים החשובים של העולם שגוגל עושה, זה כולל את המוזיאונים, כלומר, אתה נכנס לכל האתרים האלה דרך ה-AR, VR, ואתה בעצם כן. מטייל בלובר, מטייל בהרמיטאז', נכון. אתה נמצא שם לכל נכון. דבר, ואין המתנה בתור, אתה לא צריך נכון. כרטיס מיוחד, וזה לא עולה כסף. זה ממומן על ידי התקציבים של גוגל, הם עושים את זה כל הזמן, הם מעדכנים את זה שם, ורמת הטכנולוגיה היא מדהימה. אתה מטייל בכל האתרים החשובים של בעולם, בעצמך. נכון. אין, לא רק שאין הבדל, הטכנולוגיה היא שפו לגוגל. אני מבין את זה ממש כבסופו של דבר, כפלטפורמה ממקום שיווקי, שזה בדיוק מה שקרה עם גוגל מפס. בהתחלה אמרת, וואו, איזה יופי, גוגל מפס. בסוף מסתבר שכאילו יש שם ליירים של כאילו, פה אתה יכול לקנות את הפיצה, ופה יש לך את הבגדים, ופה יש לך את זה, ופה יש לך את זה, והנה ההמלצות, וזה כבר נהפך לעולם שלם של רשת חברתית. סליחה? הם נהפכים לעולם שלם של עולם עם היגיון פנימי אפילו, שהכל הולך לפי כסף או ניקוד או דברים כאלה, פשוט זה נהיה שחקן בדבר הזה, בעיקר בתחום המזון או בתחום הריטייל. כן, בסוף בסוף, מאחורי כל טכנולוגיה, מתחבא לקוח, מתחבאת פירמה שהדבר הזה משרת אותה. בסוף החשבונית יוצאת. זה גם בחינוך משתמשים בזה, גם היה לנו, לא זוכרת מיכל, אם היית במפגש הזה עם רועי פרידמן, שיש לו פרויקט של Never Again VR, שהם מתעדים עדויות של שורדי שואה, ומלבישים על זה כל הוויז'ואל של אותו מקום. פרויקט מדהים, ואני לא יודעת, אתה מכיר את הפרויקט הזה, יוני? שהם נתנו לסטודנטים, זה חזק מאוד, הוא היה אצלנו גם, שנותנים לדור הצעיר, נותנים להסתכל, הם מרגישים כאילו הם בתוך המחנה, וכאילו הוא מדבר אליהם, זה היה כל כך עוצמתי, ושאלו אותם מה זה עושה להם, האם זה משהו שהם מתחברים אליו, אמרו שכאילו, זה הכי עוצמתי שהם חוו, זה יותר מכל סיפור שאפשר לקרוא סרט. זה הפרויקט של שפילברג פלוס מה שאתה מדבר עליו. זה מדהים, היא אומרת, אני כאילו הייתי שם באותו מקום, זה כאילו ממש כאילו מזעזע ברמה שאי אפשר לשכוח את זה אחר כך. אגב, זה גרם לי, זה באמת מדהים והייתי אפילו רוצה לנסות את זה, זה גרם לי לזכר בפרויקט של הסטורי של אווה, אתם יודעים על מה אני מדבר? כן, כן. הפרויקט המטורף הזה מלפני שנתיים, זאת אומרת שישהו יזם בא ורצה, אני חושב שזה דבר מבריק, וזה באמת זכה בכל פרס אפשרי. הם עשו את זה עם טלפון, נכון? הם צילמו... לא, הם צילמו את זה, לא, הם צילמו את זה מצלמה מקצועית וזה, אני מכיר את הצוות, זה צוותים של פרסום שגם אני עבדתי איתם, רק בכתבה בטלוויזיה הם חרטטו כאילו שזה עם טלפון. אבל הקפיצת מחשבה שהם עשו שמה, ששירתה דברים כל כך, שקשה לא להתחבר אליהם של הדבר הזה, אני חושב שזה מטורף, אני זוכר את הבנות שלי, שהיום הן בגיל העשרה, מדברות על הפרויקט הזה ומנסות, אתם ממש רואים שהן מנסות לעשות עיבוד של הדבר הזה, בין משהו שקרה באופן היסטורי שהם שמעו עליו כל הזמן, לאמצעים טכנולוגיים שיש להם אותם היום, זה פשוט היה פרויקט מדהים, ממש ניצול מעולה לחיבור של טכנולוגיה עם ערכים ואידיאולוגיה. משפיעים בסושיאל מדיה. כולם יודעים היום שפוסט וגם תמונה זה לא בדיוק מספיק. ואני עצמי הייתי מעורב כבר בהמון המון קמפיינים
שבהתחלה נראו לי נורא מוזרים, אבל זה בעצם אנשים שעוד מאוד מאוד מפורסמים בעולמות שלהם כמנהלי קהילות או כמובילים, כמובילי דעת קהל וכיוצא באלה. הם פשוט אנשים מאוד מאוד חזקים, והם אומרים, אוקיי, עכשיו אנחנו מסביבם, תופרים איזה סרט. הסרטים האלה זה לא סרטי פרסום רגילים, הם בתור משפיענים, הם באים לדבר, והדבר המרכזי שהם מוכרים, לפחות ברמת הנראות, זה את איך שהם נראים, כי הם מוכרים. אז עשיתי גם סרטים כאלה, ובעצם את מגלה, או אנחנו מגלים, שהסרטים האלה עובדים בקטע מטורף. אם יש הצעת מחר אמיתית, משתלמת, הזדמנות, שהיא פונה לתוך הקהילה, לתוך הקהילה שהמשפיען מייצג, האימפקט הוא מטורף. אני ראיתי את זה מול העיניים שלי, אני הייתי מעורב בכמה פרויקטים כאלה בתור הבמאי, אחרי זה ראיתי את התוצאות, אני הייתי בשוק. מה שהם עושים במקרים כאלה הרבה פירמות, הם פשוט עושים מיקוד, הם עושים את זה כקבוצות מיקוד, הם מתחברים לקהילה מסוימת, זה לא משנה עכשיו איזה, מה מצחיק, פאפזון או אבא פגום או אלוהים יודע מה, ומייצרים שם את הפיילוט על ה-100 או 150 אלף או 400 אלף אנשים שיש, מקבלים את הפידבקים, משפרים את המוצר ומתקנים את מה שצריך ומעיפים אותו החוצה, על כנפי ההצלחה של הקהילה שמדובר במאות אלפים, וזה מבחינתם ווין ווין, והדבר הזה קורה יותר ויותר. בהתחלה הוא היה נורא נורא מפוזר, בר רפאל התנסל היסטורי וגלגדות וזה וזה, היום הם מבינים שבגלל שיש קבוצות בפייסבוק ועוד המון המון כאילו פלטפורמות, טוויטר ודברים כאלה, אז הם יודעים ממש איך להגיע לאנשים האלה בצורה ממוקדת. מה שקורה שמי שמשלם פה את המחיר של הדבר הזה, זה כל הפרסום הקונבנציונלי. אני כבר לא צריך לעשות שילוט חוצות, בשביל להגיד לכולם שיש לי כאילו קטשופ חדש, או אני לא צריך את הפרסומת הזאת ברדיו, בשביל להתקן את כולם שיצא עכשיו איזשהו ספר חדש. אם אני מצליח להגיע, או לשכנע, או לשלם, למנהלת ספרות עברית בפייסבוק, שיש לה שם כמעט 30, אם לא 40 אלף, בקבוצה, שתבוא ותכתוב עליי פוסט ממומן, שתבוא ואני אעשה לסרט, שתצלם את עצמה ותגיד כמה דברים, ותראה את הספר, that's it, כאילו אתה על הגל, אתה פשוט, זה כל כך קל, זה כל כך כאילו פשוט, או לא פשוט, אבל התוכנית ברורה, מתווה ברור. דוגמה נוספת לדברים האלה זה עולמות ה-Head Start, שבעצם מאפשרים לאנשים להגיע בצורה מפולחת לקהלים שלהם, הם נכון, הם צריכים לעשות שם הרבה הרבה עבודה, ויש שם גם עניין של וידאו, אבל זאת שפה שלמה של וידאו, שפה ממש שלהם, יש כבר ז'אנר שלהם של הסרטים האלה, יש כבר ז'אנר פרודי על הסרטים האלה, אבל בעצם מה שאנשים האלה עושים, הם הופכים אותם את עצמם לרגע קאט כמשפיענים, פונים לקהל שלהם דרך המוצר, ומנסים דרכו לגייס כסף. הם עושים את זה גם בוידאו, אבל לא רק. השורה התחתונה זה שהם כמשפיענים נקודתיים, מנסים לגייס את הכסף, שאיתו בעצם הם יקשימו את החלום, או יוציאו את הספר, או יעשו את הסרט, או מה שזה לא יהיה. זה מהפכני. זה ממש בלחיצת כפתור, אתה נהפך ליזם. אתה נהפך ליזם עם יכולות. לא סתם. אתה לא צריך עכשיו כאילו למצוא את המשקיע ודברים כאלה. די מטורף בעיניי. אפילו אתה יודע, זה גם הפוך. הסילבים הפסיקו לעשות צילומים כאלה מתוכננים, אלא עושים, היה איזה קטע מצחיק של אשטון קוצ'ר עם מילה קוניס, עם החברה שלו, הם מדברים כאילו שיחה במטבח, ככה זה נקרא, שיחה במטבח, והוא כאילו עם הטלפון מצלם אותה, מדבר איתה, תגידי, את יודעת מה זה בלוקצ'יין? ואז היא אומרת לו איזה משהו, אז הוא אומר, תגידי, את יודעת מה זה עוד משהו? זה כאילו גם הם הבינו שהם צריכים לעשות את זה אחרת כדי שיאמינו להם. בטח. תראי, את מדברת על אנשים מאוד מוכשרים, שאני לא חושב שזה כל כך מסובך להם, אבל הדברים האלה, קים קרדשיאן, לקבל ממנה איזה משהו, זה מדובר פה במיליוני דולרים, וזה לקבל ממנה 8 שניות או 10 שניות, זה מטורף, ואנחנו לא צריכים להביא לצוות צילום,
ואנחנו לא צריכים אפילו לאפר אותה, אנחנו צריכים כלום, הכל נעשה בטלפון, ב-SMS, היא הולכת זה, סוגרים את הטק, שלום שלום, מעלה, אני הייתי עד למישהי מאוד מובילה בתחומה פה בישראל, היא אפילו לא עושה טייקים, היא נכנסת לוואטסאפ של היחצנית שלה, לוחצת שמה בתוך הוואטסאפ על הוידאו, מצלמת את עצמה, קלק, וזה נשלח, היא אפילו לא עורכת ולא מטפלת ולא שום דבר ולא סנטקים ולא כלום. אני צילמתי את הפרסומת בניו יורק, בטיים סקוויר, ואז קיבלה טלפון, את שומעת, יש לי 15,000 דולר, את צריכה להמליץ על זה וזה וזה, זה היה מול העיניים שלי. את צריכה להמליץ על זה וזה וזה, היא לקחה את הטלפון, אני עכשיו בניו יורק, בלה בלה בלה, חיברה את זה למוצר, נגמר הסיפור, גלינג, ככה זה עבד. וזה מתחבר לטרנד הזה של יותר תוכן פחות תקציב. כולנו היום במאים ומפיקים, וזה השוק שלי. כולנו היום יכולים לחשוב, בואו נגיד, יכולים לקחת את, את החברת הפקה הקטנה הזאת שנמצאת פה, ולייצר תוכן בשנייה. המקום שלי הוא מקום של, הוא מקום של חשיבה, הוא מקום של קריאטיב, הוא מקום של אסטרטגיה. אבל כל אחד שיש לו עסק קטן, וזה מתחבר לקורסים שאמרת שיש כל הזמן, כל אחד יכול לעשות את זה. כל אחד יכול לעשות את זה. אבל בשביל זה צריך להיות מתוכננים, צריך לדעת על איזה קריאיטיב עובדים. רוב המקרים שאני ראיתי לא בדיוק מצליחים לעשות את זה, והמקרים שכן מצליחים לעשות את זה, אנחנו, זה נפרץ לפנינו, אנחנו רואים את זה או בצינור, או אנחנו רואים את זה ברדיט, או בכל מיני דברים כאלה, הדבר הזה מגיע אלינו, אנחנו נחשפים אליו, אז יהיה לנו קשה לפספס אותו, בייחוד שכולנו פה מתורגתים מכל כך הרבה אלגוריתמים, אז יודעים כאילו איך לפנות אלינו. אבל הדבר הזה, המהפכני, שאנחנו לא צריכים צוותים שבאים במסעיות, ואנחנו לא צריכים במה ולא צריכים תסריט, אנחנו צריכים פשוט כאילו לדעת מה אנחנו רוצים להגיד, להרים את הטלפון ולשחרר אותו לתוך הפיד, זה מטורף, וזה אפילו הולך להיות עוד יותר, אפילו הולך להיות עוד יותר ספונטני או אותנטי, כמו שטניה אומרת. מה שאני מנסה להגיד בעצם, שהפלטפורמות, כמו שדיברנו עליהן בהתחלה, הן לכולם, לזה שמשקיע 200 אלף שקל לסרט, ולזאת שעושה את זה בוואטסאפ, עם הטלפון שלה מלפני שנתיים, או דור שני או שלישי של איזה, איזשהו אנדרואיד, שבקושי מקרטע, כן? לכולם בסוף זה יכול להביא את אותו אימפקט. שם המשחק הוא הקריאיטיב, שם המשחק הוא אסטרטגיה, לדעת ולהבין מה אתה מקדם, וזה מה שעושה את ההבדל. וזה, אגב, לא טרנד, זה לא משתנה. אוקיי, אני עובר ל-10. זה הפלוס אחד שלי. למעשה, יש הרבה הרבה דברים שלא דיברנו עליהם, רק הזכרנו אותם ממש בכמה מילים, בכמה משפטים. יש עוד המון המון דברים ללמוד, להבין, בואו נגיד להכיר, לדעת את האפיון שלהם, למשל כל נושא הדאטה, הדאטה בפידים, רמת האינגייג'מנט שאפשר לחקור דרך אנליטיקסים כאלה או אחרים, פילוחים שונים, כלים שיש לנו לעשות, כלים שיש לנו להסיק מהן מסקנות, כלים יותר מסובכים, פחות מסובכים, שזה לא העולם שלי, אבל אני יודע שעושים המון המון טסטים ומנתחים, כבר עשיתי פרסומות עם A-B טסטינג ודברים כאלה, יש כל מיני טריקים שהם עושים, ואתה מבין לבד מה עובד יותר ומה עובד לא, ואתה לומד להבין את הקהל שלך, הכל דרך דאטה, עוד לפני בכלל שכאילו תסקת במה רואים שם. B2B, B2C, שפות מאוד ספציפיות, איך עסק פונה לעסק, איך עסק פונה ללקוח סופי, גם כן, טרנדים של סגנונות, נגיד עכשיו משהו שנקרא אקספליינר, בכלל סטארט-אפים יש להם מעטפת שלמה של תוכן וידאו, בין היתר אקספליינר ומצגת ועולם שלהם קונספטואלי שבכלל בונים להם ומגישים אותו כסוג של סטורי טלינג, שהוא מתבטא גם במצגת, גם בלוגו, גם בכל וידאו שיוצא, גם בניירת, גם בכרטיס ביקור, עולם שלם שתופרים להם. מדיה קונבנציונלית, דיברתי קצת יותר ממה שהתכוונתי, אנחנו הולכים ורואים שהיא פשוט הולכת ומתפוגגת, הולכת ומפנה מקום למקומות של דיגיטל,
למקומות שהם כאילו הרבה יותר נגישים, הרבה יותר ריאליסטיים, הרבה יותר ספונטניים, הרבה יותר אותנטיים. מדיה קונבנציונלית הרבה פעמים נראית כמו בדיחה, כמו פרודיה של עצמה, אני מדבר בעיקר על פרסומות טלוויזיה. הם ממש שוברים את הראש איך להיות מקוריים, דוגמה טובה זה נייק ואפל, איך להיות מקוריים ואיך לא ליפול לפח הזה או לבור הזה של הוואו, כאילו על מה אתם מדברים, כבר מזמן לא עושים את זה. אונליין וידאו ג'נרייטור, יש היום פלטפורמות שלמות כמו וימאו, כמו promo.com, שאתה יכול להיות בעל עסק קטן כמו מספרה, ויכול להיות גם קבוצת שטראוס, להיכנס ולכן בעצמך את התוכן וידאו, ולייצר אותו בארבע לחיצות כפתור בדרג אנד דרופ ומיקס אנד מאץ', כולל מוזיקה, כותרות, הפניה, לינקים, אנליטיקס, ברמה של 3 דקות. 3 דקות אתה יוצא עם קונספט שהוא בנוי לך כבר חטוף, כסטורי, כ4x3, כ16x9, מה שאתה רוצה, ברמה של $40 לחודש. זה מטורף, אתה לא צריך אפילו ללכת לצלם, אתה בוחר את זה מפוטג'ים כמו ארט מדיה, שאטרסטוק, גטי אימג'ס, אייסטוק, דברים שעולים מאות דולרים בשנה, כאילו אם אתה צרכן כזה. הכל גמיש, הכל זמין, מוזיקות מהמלחינים הכי מוכשרים שיש, הכל נמצא בכל מקום. עוד דבר נורא חשוב בדברים שקשורים להתאמות של פורמטים ווידאו פרסונלי, יש היום טרנד מאוד מאוד חזק שהוא לא התקדם עד הסוף אבל הוא בדרך של פרסונל וידאו. זאת אומרת, אני מתורגת לוידאו מסוים ואומר לי, היי יוני, אנחנו יודעים שאתה נורא אוהב כאילו כובעים, בוא תראה את הכובעים החדשים שלנו, והם אפילו לא נמצאים רחוק ממך, אם תלך 200 מטר לפה ולשם, בלה בלה בלה. זאת אומרת, הוידאו כבר, הוא לא עובר תהליך של הפקה שלוקח ימים או זה וזה, הוא גם לא ספונטני במובן הזה שלחצתי, שידרתי, אלא הוידאו שלומד אותי ומכיר אותי מתוך מקום של אלגוריתם, והוא כבר מייצר אותו, הוא מייצר אותו לבד, מתוך מקום של תכנות, והוא כבר פוגש אותי, הוא יודע איפה לפגוש אותי, והוא כבר נותן לי את הצעת הערך שהוא יודע שמעניינת אותי. זה קורה עכשיו, יש כבר כאלה, זה פשוט הולך ומתפתח, אבל זה גם איזשהו טרנד מאוד חזק שקורה. זהו בגדול, אני אשמח... וואו, מרתק, ממש מרתק. תודה. אתה רוצה לעצור את המצגת שנראה את השיתוף. פשוט מרתק, העולם הזה באמת מתקדם והטכנולוגיה רק מנגישה לנו את זה יותר ויותר בקלות. בדיוק סיפרתי שאתמול הייתי בכנס ענק עם כמה עשרות צלמים, אבל באיזשהו שלב מישהי שהייתה לפינה להעביר פאנל, היא אמרה לטניה, את יכולה להקליט אותי כי אני לא יודעת מתי אני אקבל את התוכן שהם מצלמים, זה חברת כן. הפקה שאין לי גישה אליה, אבל את מולי, אני מכירה אותך, כן. את יכולה לצלם אותי? אמרתי בטח, לקחתי מה? טלפון. ועם הטלפון יצרתי לה תכנים, תמונות, וידאו, מה שצריך, וכמה שזה היה קל, מדהים. יש נכון, היום גם... עידן מירב, תרגישו בנוח לשאול, תנצלו את הזמן. מירב, היה לך איזשהו רעיון לגבי האינגייג'מנט שאת יכולה ליצור? כן, בעיקרון חלק מהדברים אני קצת חשבתי להם, יש פה כמובן חידוד. כן, קבוצות וואטסאפ, קבוצות פייסבוק, כל הנושא הזה גם של לייב לפעמים. כמובן שזה דורש יותר אנרגיה כשעושים משהו שהוא לייב. כן, היום אפשר להגיע לקבוצות, וגם את הוידאו הזה אפשר לשכפל לעוד קבוצות, זאת אומרת, משקיע בדבר אחד ומשכפל את זה לעוד קבוצות, כן? וכמובן שהתחברתי גם לרעיון של הפיבוט, זאת אומרת, צריכה לא פיבוט, הבדיקה, הפיילוט, לעשות את זה בקבוצה אחת. רק השאלה איך אני יודעת כמה אנשים מגיעים מהקבוצה, כמה אנשים הגיעו אופליין. זו שאלה שאין בדיוק, זאת אומרת, אם מישהו רואה,
אם מישהו מסמן לי לייק לוידאו, זה גם לא אומר שהוא עכשיו לצורך העניין יוריד את האפליקציה. אני מפרסם את האפליקציה למשל. אז גם אינדיקציות, איך אני יודעת עד כמה וידאו שבניתי, עד כמה הוא אינגייג', עד כמה הוא גורם לפעולה. כן. יש דרכים למדוד את זה, יש הרבה דרכים למדוד את זה. את יכולה לשים את זה על פלטפורמה מסוימת, נגיד וימאו, ואז הוא יכול להגיד לך מי בא, מאיפה, מאיזה איי-די וכיוצא באלה. אפילו גם ביוטיוב ברמה מסוימת, אפילו גם פייסבוק יודע לעשות את חלק מעניין. ולפעמים את עושה תוכן ממש אקסקלוסיבי לקבוצה מסוימת, זה בטסטינג קלאסי, ששם את יודעת ששם יש איזשהו משהו שהוא שונה, או הצעת מחר שהיא שונה, ואת רואה מה התגובה עליה, לעומת הצעת מחר לקהל אחר, או לרוב הקהל, ודברים כאלה. יש כל מיני טריקים שבעצם אפשר לבחון את זה. כל מיני אמצעים, עזרים. בהחלט. יש לא מעט, אפשר לבנות דף נחיתה, נגיד, עם הוידאו, ואז לתת לו, נגיד, תיכנס לרשימת המתנה, תהיה ראשון, תצביע, תשים רמת כמה אהבת את זה, יש כל מיני דברים כאלה. יפה. והכי, הכי, כמו שיוני דיבר, זה תיבת תעודה, כשאנשים עצמם מספרים. שאפילו החברה יכולה לא לדעת על זה, אבל אנשים הולכים ומדברים ומראים את מה שהם קנו, וזה התוכן הכי שכל חברה רוצה שיהיה לה, ששווקו אותה, הלקוחות שלה ישווקו אותה. יוני, אני חושב שהדבר שהכי מפתיע מלהקשיב לך ולהיות שותף בשיחה איתך, זה שהאיש עם המצלמה אחרי שעה ומשהו של שיחה, שינה את החשיבה לפחות שלי, שהוא איש עם אסטרטגיה. זה השפעה מאוד גדולה שלך, בשיחה יחסית קצרה, שהיום חברה לא צריכה איש עם מצלמה, היא לא צריכה איש עם צוות הפקה, היא צריכה איש עם אסטרטגיה של מדיה. נכון. זה מסקנה נורא חשובה, וטניה, זו עוד דוגמה איך הסשנים האלה משפיעים לימודית עלינו, המשתתפים. זה לא משהו שהייתי מנחש לפני שעה ורבע. הייתי חושב באמת יותר על הכלים, על ההפקה, על הטכנולוגיה, ולא על האסטרטגיה. אז אם אתה שואל את עצמך, אם הצלחת להשפיע עלינו ולשנות משהו בצורת חשיבה שלנו, זה שינוי גדול מאוד. תודה לך, מיכאל. תודה לי, אני לא זה ששיניתי את החשיבה, אתה זה ששינית את החשיבה. אבל באמת חשוב שאתה בא תמיד עם ראש פתוח. מה שאני אוהבת בביקורים שלך אצלנו, חוץ מזה שאתה מאוד מפרגן וכל הידע שאתה מביא איתך, אתה גם בא תמיד פתוח, וזה בעצם המהות של הפלטפורמה הזאת. אנחנו כל כך שונים כולנו, עם ניסיון שונה ואפילו מתחומים שונים, אבל פתאום יש פה משהו שאנחנו מצאנו משותף לנו, אנחנו לומדים אחד מהשני בגובה העיניים, ולמה שמחתי, דרך אגב, יוני בא אליי, אחרי שהכרנו בקריה, אחרי שהוא צילם אותנו, והכיר שיש לנו קהילה בכלל, מאוד שמח לשמוע, ואז הוא אמר, אולי אני אבוא אלייך לדבר על הוידאו, ואני מאוד רציתי, כי זה לא, ידעתי שזה לא תהיה רק שיחה טכנית, כי זה כולנו יכולים, כמו שהוא אמר, ביוטיוב לראות. ראיתי איך יוני עובד, שהוא דיבר, כשהוא צילם אותי, למשל, הוא אמר לי, תסתכלי אליי בעיניים, לא למצלמה, תסתכלי אליי, דברי אליי, ואני הבנתי ש... זה בן אדם טכנולוגי אנושי, זה איש מקצוע שמדבר ללב של אנשים. כשהוא אמר לי אני רוצה לבוא, אמרתי לו בוא, אתה בדיוק הסגנון האנשים שאנחנו רוצים לראות. תודה. פה, ואני שמחה שהוא נגע במיכל,
והעביר לנו את הידע. תודה רבה, יוני, ממש מרתק. תודה רבה, יוני. שמחתי מאוד, תודה. תודה לכם שהקשבתם. תודה על כל הידע שלך, ותתחברו אליו. נכון, אתה, יש לך אתר, איך אפשר לצורך? אני בכל מקום. יוני מורדכי דוט קום. אני גם בלינקדין. לינקדין, כל מקום. פייסבוק, טוויטר. תדאגי לחבר אותנו, טניה? אני אשמח. בטח, נחבר אתכם. תודה רבה. בכל הפרטים, גם במיטאפ, חיבוקים בלילה טוב, והרבה תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. לשטחנית החכמה, טניה. נכון, טניה, תודה רבה לך על הדבר הזה. בכיף, תודה לכם. תודה, לילה טוב. לילה טוב לכולם, תודה.